מדוע השמיים כחולים? בניסוי הבא ננסה להדגים ולהסביר מדוע השמיים כחולים. נשתמש בכוס מלאה במים, במעט חלב, בכפית ובפנס חזק. נוסיף מעט חלב למים ונערבב. זאת על מנת ליצור את האטמוספירה שנמצאת סביבנו, שמורכבת ממולקולות של אוויר ומחלקיקים זעירים אחרים. החלב למעשה מייצג את מולקולות האוויר והחלקיקים הקטנטנים שיש לנו באוויר. נחבא את האור ונעיר עם הפנס על המים האחורים. המים נצבעו בכחול. למה זה קורה? האור הלבן שמגיע מהשמש מורכב מכל צבעי הקשת. כאשר קרני האור עוברות באטמוספירה, הן פוגעות במולקולות האוויר ובחלקיקים הזעירים שנמצאים בה ומתפזרות. קרני האור שהתפזרו צובעות את האטמוספירה, שאלו השמיים שאנו רואים. אז למה השמיים כחולים ולא בצבע אחר? מידת הפיזור תלויה בצבע האור. האור הסגול והכחול מתפזרים יותר משאר הצבעים. אך בגלל שאור השמש מכיל יותר קרניים כחולות, והעין שלנו רגישה יותר לצבע הזה, השמיים נראים כחולים ולא סגולים. נעיר עכשיו עם הפנס על המים האחורים, ונסתכל על הקיר הלבן שממול. אנחנו רואים כתם בצבע כתום, בדומה לצבע של השמש בשעת הזריחה והשקיעה. למה השמש, שהאור המקורי שלה הוא לבן, נראית לנו כתומה בשקיעה ובזריחה? הסיבה היא שבצהריים, כשהשמש נמצאת קרוב לרקיע, המסלול שעוברות הקרניים דרך האטמוספירה קצר יחסית. רק החלק של הקרניים הכחולות והסגולות מתפזר. לעומת זאת, בזריחה ובשקיעה, הקרניים עוברות מרחק גדול באטמוספירה. כמעט כל האור הסגול והכחול התפזר בתחילת הדרך, ונשארו רק הקרניים האדומות והכתומות, שצובעות לנו את השמש באדום ובכתום.